רגע של עסקים ישראלים בחסות בעלי עסק, חזרתם מהמילואים? קרן התחדשות של מרקנטיל מצדיעה לכם הלוואה בתנאים ייחודיים. השנה האחרונה הייתה שנה ממש לא פשוטה עבורנו. נאלצנו גם לצמצם בכוח אדם. העובדים שלנו התגייסו למילואים כמו שכל עם ישראל נרתם. יש חזרה לשגרה, אנחנו רואים יום-יום צמיחה מחודשת, יש רצון לעשות ספורט, אנחנו הגדלנו את כמות המנויים שלנו. זה בנייה חדשה של בריכת גלים באופקים, אנחנו מחדשים את חדר הכושר שלנו כל הזמן בשאיפה ובמחשבה איך לתת לאנשים יותר ושהמקום יפרח. אנחנו מוציאים מכספנו האישי ולא חושבים פעמיים על מנת שיהיה המקום מושלם ונעים. זה משהו שלא הייתי בחלום שלי מבין שיש אפשרות כזאת שבנק יוכל לעזור לי ולתמוך בי ולתת לי אוויר של 9 חודשים עד שאני משלם את התשלום הראשון. זה מדהים, אני אוכל פה לעשות דברים נפלאים ולתת. חשוב שהבנקים יעזרו לנו. רגע של עסקים ישראלים בחסות בעלות עסק בצפון ובדרום? קרן התחדשות של מרקנטיל מצדיעה לכן הלוואה בתנאים ייחודיים.